יש אקטואליה בסוף השבוע והיא נראית אחרת. משחק השבת עם מנשה רז, בכל שבת ב-10 בבוקר ובשידור חוזר ב-7:30. משחק השבת. ניצולי שואה שרכשו קרקעות בארץ ישראל מגלים שנושלו מאדמותיהם. יותר גרוע מלעשוק מישהו ויותר גרוע מלגנוב. חנן עזרן חושף את המאחרים העוסקים באיתור הקרקעות תמורת אחוזים שמנים ואת הרמאים והמתחזים במרוץ אחרי הקרקעות האבודות. שתיקת האדמה, מבט שני, ראשון 8:45. שני קיבוצים, שתי משפחות, פרשת רצח נורא ומאבק על העונש. אני גם לא רוצה שיעשו סימטריה, מאוד מפריעה לי הסימטריה הזאת. לא הוא הקורבן. גלעד הוא הרוצח ועיניו היא הקורבן. סיפור אישי, יום ראשון, 9:30. יום שני, בערוץ הראשון, מזג האוויר משתנה. הטמפרטורות עולות מיד אחרי מבט בשידור החי של פופוליטיקה, אקטואליה שוטפת. 10:15, הולכים בכיוון הרוח, תרבות עם דוד ויצטום, אופרה אחרת. וב-11, שיחות במזג אוויר נשי, סיפורים חמים בסדרה של חיים גיל מראות. יום שני, בערוץ הראשון, ערב של מעלות. בילדותם ניתנה להם זהות בדויה. היום הפולנים והישראלים בעזרת הטכנולוגיה נערכים לחיפוש קצה החוט שעבד בשואה. ירושלים ורשה, שיתוף פעולה ישראלי-פולני בשידור ישיר במשדר מיוחד וייחודי. זהות עבודה, ילדים שגדלו ללא שם, שלישי, 21:00. ביותם תינוקות הצילו אותם פולנים שהסתירו אותם והעניקו להם זהות בדויה. היום, 50 שנה אחרי, הם מבקשים לדעת מי הם, מי הוריהם, ומתי ואיפה נולדו וגדלו. פיוואט קריסטינה, או יופי יהודיטה, נמצאה בתוך קופסה בשלג ליד פסי הרכבת בקרבת אושוויץ. שתי נשים אספו אותה וגידלו אותה עד סוף המלחמה. הן קראו לה קריסטינה פיוואט. אני מחפשת שתי נשים שהצילו אותי בזמן מלחמה, ואם מישהי מכירה אותם, אם מישהו מכיר אותם, אני מבקשת שיצר איתי קשר. פולה משורס, ביתם של רבקה ואשס, ילידת 1939 מבישקוף, הועברה לברית המועצות עם או בלי הורים, שהתה בבית הילדים בוזולוק. רק לאחרונה שמענו שכל הילדים שהיו בבית יתומים הזה, האבות שלהם שרתו בצבא הפולני ליד קובישב. כל מי שמכיר או יודע או זוכר פרטים על משפחת משורס, אשמח מאוד לקבל אינפורמציה. הניק סיל זברנסקי היה בן 11 כשאביו נרצח בנוכחותו ביער. עד סוף המלחמה היה בשצ'קוצ'ינה אצל ראש הכפר, אדון פיטלבסקי. אני זוכר שהיה לי אח שמואל, אחות ברונקה. נולדתי עם כתם לידה מצד שמאל. מי שיכול לעזור לי, בבקשה. כל היודע דבר על אודות האנשים האלה מתבקש להתקשר לטלמסר 03-565-1199. זהות עבודה, משדר מיוחד. שבת שלום, אני מזמין אתכם להצטרף אלינו מחר לעוד פרק בתוכנית ארבסקה. במרכז התוכנית המשטפים. הכוכבים שלנו הם סייען לשעבר אברהם משריקי, ולצידו השחקן מוחמד בקרי, ולכינוח 3:15 של יופי נטו. שבת 10:30.